לא להיות מסכנה. לא. אני שוטפת לך את המקום, הוא מתייבש. המקום שלך מתייבש, את מבינה? אבל איפה הלכת? מדברות, את פה כועסת. על מה את כועסת? בואי לפה, שיראו אותך. קירה. את כועסת. המקום שלך תכף, לא להיות עצובה, קודם כל, לא להיות עצובה. המקום שלך עכשיו מתייבש. שטפתי אותו, את אכלת עצם מאוד ענקית. והסרחת. קירה. הסרחת את כל המקום. כל המקום שלך מסריח בעצם. אי אפשר ככה, אנחנו לא יכולים לא לחבק אותך, לא ללטף אותך. את כבר גם מריחה כמו איזה בשר מעליך. מבינה? המקום מתייבש, ואני אפרוס לך את המקום החדש שלך. נקי לך. אבל איפה הלכת? קירה. אני מדברת איתך. קירה. אל תציעי לי עכשיו בקונצים האלה, נו באמת. את לא מדברת איתי? נעלבת. את אוהבת את הריח המצחין הזה של העצמות? את יודעת מה עשית לאף שלך עם העצמות? את רוצה להראות לכולם? מה זה האף הזה? מה קרה לו? קירה. אבל המקום שלך עוד איזה שעה, שעתיים מתייבש. בסדר? קירה. לא יכולה להיעלב עליי כל היום. זה כולה לשכב על קריות שיש לך. יש לך קריות נהדרות. קירה. באמת. טוב, הבנתי. נביא לך טיב. вкусняшка. דעתי вкусняшку. כן? איזה вкусняшку. תגידי לי שאת סולחת. תגידי לי שאת סולחת. גולש. תביא יד.